אנשים לא יודעים שמה שהם חושבים שחסר להם ואין להם, והם לא מצליחים להגיע לשמחה האמיתית, זה נמצא אצלם. לא אם יבוא דבר זה ירפא את זה, לא, אלא זה נמצא בתוכם. הבעיה נמצאת בתוכם, שבתוכם הם צריכים לעמוד ולהילחם עם עצמם ולפתור את הבעיות בתוכם. רוב הבעיות שיש לנו זה בתוכנו, זה לא עם אחרים. אנחנו רק מחפשים להאשים את אחרים, מחפשים להאשים את השותף, את החבר, את האישה, את הילדים, את כל העולם מאשימים. אבל את מי שבאמת צריכים אותו להאשים ולסדר, זה אדם בתוך עצמו. אדם בתוך עצמו צריך לראות את כל החסרונות שלו, ומהחסרונות שלו לבנות את עצמו, לבנות אותם למעלות ולעליות ולדברים גדולים. אמרנו הרבה פעמים, מתי שאדם רוצה לעשות דבר, הוא צריך לדעת כמו שהולכים ברגליים. רגל אחת הולכת קדימה, השנייה נשארת אחורה עומדת. אחרי כן רגל שנייה הולכת קדימה צעד, הרגל הראשונה נשארת עומדת. בשביל ללכת, אחד צריך לעמוד איתן והשני מתקדם. אחרי כן השני עומד איתן והראשון מתקדם. אם אדם ירצה ללכת עם שתי רגליים קדימה, הוא ייפול אחורה. בשביל לבנות דבר צריך כן ולא. גם בשביל לשים חשמל, שקע בחשמל, אחד חיובי ואחד שלילי. גם אם יש לך דברים שהם עצובים אצלך וקשים אצלך, זה חלק מהכוח שנותן לך ללכת קדימה. אם תרצה ללכת עם שתי רגליים קדימה, תיפול אחורה. אם אדם יעשה בחשמל 2 חיובי, לא ידלק חשמל. 2 שלילי, לא ידלק חשמל. בשביל שידלק חשמל, תיקח את דברים שלא נוחים לך בלב ותבנה אותם ללכת איתם קדימה. אם לא תבנה אותם כך, לא תוכל ללכת קדימה אף פעם. מרק טוב לא יוצא טוב, מרק רע גם זה לא טוב. צריך את הטוב והרע, את היום והלילה, את השמחה והעצבות ביחד, בשביל שאדם יוכל ללכת קדימה בחיים. כך גם אנחנו. כל היהודים רוצים שיהיה הרחבה, כל היהודים רוצים שיהיה שמחה, כל היהודים רוצים שיהיה שפע, כולנו רוצים שיהיה טוב. אבל מתי שבונים את החיים במצב שבטוחים בחיים שלנו ומרגישים שהחיים שלנו זה החיים, כל אחד חושב שהוא הגיע לחלק ולנחלה. אנשים טועים טעות חמורה. כל פעם שאדם מגיע בנפש שלו להרגשה שהגעתי לחלק ולנחלה בחיים שלי, אז נפתח לו הבעיות הקשות בחיים. הרבה פעמים אנשים מרגישים שזהו, השגתי מה שאני צריך להשיג, יש לי מה שאני צריך, אז נפתח לו דברים כואבים וקשים ביותר. לכן האדם צריך לדעת, כל עוד שבית המקדש עדיין לא נבנה, כולנו בגלות. מישהו האמין בגרמניה בזמן של השואה, לפני השואה, שיהיה שם מה שהיה? גרמניה הייתה המדינה המתורבתת ביותר בעולם, של החכמים והנבונים ואנשים שידעו את הכל והיו פרופסורים גדולים. מישהו האמין שיעשו מה שיעשו? צריך לדעת יסוד גדול, כל עוד הקדוש ברוך הוא אין לו בית, והקדוש ברוך הוא אין לו איפה להיות, מלא כל הארץ כבודו, כל העולם מלא את הקדוש ברוך הוא. איפה שזזים הקדוש ברוך הוא נמצא, ויש השגחה פרטית, ואין אדם נוקף אצבע למטה אלא כן גוזרים עליו מלמעלה. אנחנו כל מה שעושים זה משמיים, הרע והטוב וכל מה שיש זה משמיים. אבל הקדוש ברוך הוא אין לו בית, אין לקדוש ברוך הוא בית. הבית של הקדוש ברוך הוא חרב, בית המקדש חרב, אין לקדוש ברוך הוא בית. לנו יש בית, לנו יש איפה להיות. שכחנו מהקדוש ברוך הוא, שכחנו שלאלוקים שלנו אין בית. לכן החתן ביום החתונה בשמחה הגדולה ביותר מה עושה? שובר את הכוס ואומר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי. כל הזמן אנחנו זוכרים את בית המקדש. מי שלא בוכה על החורבן לא ישמח בחורבן. מי שלא בוכה על הצער של החבר שלו, מי שלא בוכה על הצער של השכינה, על הצער של הגלות, לא ישמח מתי שזה ייבנה. מתי שאדם לומד תורה, אסור שכלום יפריע לו בלימוד התורה. מי שלומד תורה בשלמות ובדבקות ובאמונה
וברמה של לימוד תורה שצריכים ללמוד, הפרש אסור לו להפריע לאדם בלימוד תורה. וכך אומרת הגמרא, החש בראשו יעסוק בתורה. מה הפירוש? אדם שכואב לו הראש, איך יעבור לו הכאבי ראש? יעסוק בתורה. כי אם אתה עוסק בתורה ברמה הגבוהה של הלימוד התורה, כאב ראש לא יכול להפריע לך. וכך מסופר על אחד האדמו"רים הגדולים. פעם אחת הוא סיפר לתלמידים שלו ואמר, מתי שהוא היה צעיר, הוא היה עני מאוד, לא היה לו כסף לאכול. והיה ימים שהוא היה ברעב גדול ביותר, שהוא לא אכל הרבה ימים. ומה הוא היה עושה בכדי להפיג את הרעב שלו, שלא ירגיש את הרעב? היה לומד תורה. הוא אמר לתלמידים שלו, מהשמיכה של לימוד התורה והדבקות של לימוד התורה, הייתי שוכח את הרעב שאני רעב. אם כך, מה רואים פה? מתי שאדם לומד תורה ברמה גבוהה, בסוג המרומם ביותר של לימוד תורה, כאב ראש לא מפריע, כאב שיניים לא מפריע, רעש לא מפריע, רעב לא מפריע. הרמה של לימוד תורה שהשם מצפה מאיתנו, הפרש לא יכול להפריע לאדם. זה לימוד תורה כמו שהשם מצפה מהאדם. והספר הקדוש מאור ושמש מביא ראיה מפחידה. כתוב על בני ישראל במעמד הר סיני בקבלת התורה, והם רואים את הקולות ואת הלפידים וינו ויעמדו מרחוק. הפירוש של הפסוק הזה, המאור ושמש אומר כך, במעמד הר סיני היה פגם לבני ישראל בקבלת התורה. ואיפה הפגם היה? והם רואים את הקולות ואת הלפידים. הם לא היו מספיק דבוקים בקבלת התורה, הם לא מספיק היו קשורים בקבלת התורה. הם שמו לב שיש קולות וברקים וקול השופר ועשן, לכן וינו ויעמדו מרחוק, הם התרחקו. הם הבינו שהדבקות שלהם לא מספיקה, והדבקות שלהם לא מספיק חזקה בהקדוש ברוך הוא. וינו ויעמדו מרחוק, התרחקו, הבינו שאין להם מספיק דבקות בהקדוש ברוך הוא. אדם שלומד תורה, אדם שדבק בשם, לא מרגיש רעש, לא מרגיש כאב, לא מרגיש כלום, רק שמחה ואמונה ודבקות בשם, כלום לא מפריע לו. והרבה פעמים הדיבור שאנשים מדברים סביב האדם, או המחשבות שאדם חושב, הם מקלקלים לאדם את כל חייו. אמרנו לפני כמה שנים מעשה, פעם 2 צפרדעים נפלו בתוך בור עמוק, והצפרדעים היו קופצים, מנסים לצאת, וכולם בחוץ היו הצפרדעים צועקים ואומרים, לא תצליחו לצאת, לא תצליחו לצאת, זה גבוה, זה גבוה, אתם תמותו, לא תצליחו לצאת. קפצו הצפרדעים, אחד פתאום נפל ומת. אחרי כמה זמן השני קפץ ויצא. כל הצפרדעים התקרבו לראות איך הוא הצליח. מה ראו? הצפרדע השני היה שמע לא תצליח, לא תצליח, התייאש ומת. הצפרדע שניצל היה חירש, הוא ראה את כולם קופצים, הוא אמר, הם מעודדים אותי, אני אמשיך לקפוץ עד שאני אצא. המשיך לקפוץ עד שהוא הצליח לצאת. המילים שכולם אמרו לו לא תצליח לקפוץ, יישו אותו עד שזה ששמע מת. וזה שחשב שאומרים לו אתה תצליח, הוא הצליח לקפוץ ולצאת בסוף. ככה האנשים וככה העולם. מתי שאדם יש לו אמונה חזקה והוא מאמין במה שאומר, מאמין במה שעושה, הולך באמונה מושלמת בדרך שלו, בסוף יצליח. אבל מתי שאדם שומע מה שאומרים אחרים ואומר זה כך או כך, אדם מאבד את כל כוחו, מאבד את כל עולמו במחשבות הריקות שהוא חושב. במחשבות הריקות אדם יכול לאבד את כל עולמו. לכן אדם צריך לדעת קודם כל מה הוא צריך לעשות, מה הוא עושה, מה המהות שלו בעולם, מה התכלית שלו בעולם. עכשיו הוא נפרש ולומר יסוד גדול שהוא יסוד חזק בחיים שלנו. רוב הדברים בחיים
אנשים יש להם בעיות, אנחנו רואים בקבלת קהל 18 שנים, אנחנו רואים אנשים. ראינו מיליון, לא יודעים, מיליון או יותר של אנשים, אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים של אנשים. רוב האנשים שראינו בחיים, אין להם באמת בעיה. הם מחפשים בעיה על מה להתלונן. רוב האנשים שבאים אומרים, יש לי בעיה בבית, יש לי בעיה בעסק, יש לי בעיה כך, יש לי בעיה כך, הם מחפשים על מה להתלונן. אין להם באמת בעיה אמיתית. הם נתפסים בבעיה שהיא לא אמיתית, והם הולכים עם הבעיה שלא אמיתית, כי משעמם להם, כי אין להם איך למלות את היום, כי הם נתפסים בדבר וזה נוח להם, וזה החיים שלהם. נפתר את הבעיה שהיא נראית אמיתית, אבל היא לא אמיתית, נתפסים בעוד בעיה, ואחרי כן עוד בעיה. אנשים מחפשים למלות את היום שלהם עם דברים, והולכים מטיפשות לטיפשות, מסיפור לסיפור, והדברים הם לא אמיתיים. ומתי שהבעיה היא לא אמיתית, אי אפשר לפתור אותה, כי אין בעיה. מתי שהבעיה היא לא אמיתית, אי אפשר לפתור אותה, איך אפשר לפתור אותה? כמו אדם שהולך לרופא ואומר, כואב לי הראש, ולא כואב לו הראש. הרופא נותן לו כדור לכאב ראש, אבל לא כואב לו הראש, הוא חושב שכואב לו הראש. כל הכדורים שישתה, מה שהוא חושב שכואב לו הראש, עדיין נכאב לו הראש. זה לא ירפא לו את הכאב שהוא חושב שכואב לו הראש, כי הוא רק חושב שכואב לו הראש. אותו דבר גם לגבי מחלוקת ושנאה. שתי אנשים רבים ריב גדול. על מה? על דבר לא אמיתי, על דבר לא נכון. בגלל שזה דבר לא נכון, לא יהיה לזה פתרון לעולם. כי רבים על דבר לא אמיתי, רבים על דבר לא נכון. ועל הבעיות האמיתיות שרבים עליהם, ברגע שפותרים אותם, הבעיה נפתרת. מתי שרבים על גאווה, על דבר טיפשי, על דבר לא אמיתי, על עניינים לא אמיתיים, הבעיה לא תיפטר. כמה שינסו לעשות שלום וכמה שינסו לסדר את הדברים, זה לא נגמר, כי לא הגיעו לבעיה האמיתית. חושבים שהגיעו לבעיה. אין בעיה, זה הבעיה. הבעיה בראש של האדם, בגאווה של האדם, בדמיונות של האדם, שם הגאווה, שם הבעיה. אין בעיה מהותית, כי ברגע שיש בעיה מהותית, אפשר לפתור אותה בשתי דקות, אפשר לפתור אותה ביום, בחצי שעה. אבל מתי שהבעיה היא לא בעיה אמיתית, אלא רק בעיה שאדם חולה בה וחושב שהיא בעיה, קשה ואי אפשר לתקן. יש גמרא שמספרת דבר מפחיד, יש גמרא בבבא בתרא שמביאה כמה מעשיות. אותו אמורא שהוא מספר מעשה תמוה, מספר כך, שפעם אחת הוא נסע על גבי אונייה, ובאמצע שהוא נסע על גבי אונייה הוא ראה אי קטן, ירד מהאי והוציא מים חמים לבשל, להכין לעצמו תה או קפה. התחיל על האי הקטן לבשל את המים החמים, להרתיח אותם, להכין לעצמו משקה, מים, תה או קפה. פתאום זה לא היה אי, זה היה לוויתן גדול, שהוא היה יושב על הלוויתן, הלוויתן התהפך וכמעט הוא נפל וכמעט הוא טבע, ובנס גדול הוא ניצל. ככה הגמרא מספרת דבר תמוה. רוב המפרשים שואלים מה הפירוש, נסע באונייה, נסע בים, חשב שזה אי, עלה על האי, רצה להכין לעצמו תה לשתות, זה לא היה אי, זה היה לוויתן, התהפך כמעט טבע. מה הסיפור של הגמרא הזו? ראינו באחד המפרשים שאומר כך, החיים זה ים, בחיים זה כמו ים, פעם הים סוער, פעם הים פחות סוער, פעם הים שקט. ככה החיים של האדם. אדם מסתכל אם הוא בן 20, אם הוא בן 30, אם הוא בן 50, אחורה על החיים. איך החיים היו? לפעמים היה סערה, לפעמים היה בינוני, לפעמים היה שקט. שקט כל החיים לא יכול להיות. אין מציאות של שקט כל החיים. זה כל פעם משתנה, והיום טוב, מחר לא יודעים מה יהיה. החיים משתנים כל רגע. אותו אמורא אומר, נסעתי בים. מה זה נסעתי בים? נסעתי בחיים. החיים זה ים. פתאום ראיתי אי. באמצע הים אדם רואה, באמצע החיים אדם פתאום מוצא אי. מקום בטוח, מקום שקט, מקום נוח, מקום שאפשר להיות בו בשקט, בנחת, בטוב. אותו אמורא יורד, חשב שהוא מצא חלק ונחלה, שקט וביטחה בחיים שלו. ירד לאי הזה. לאט לאט גם מרגישים ביטחון, רוצים לנוח, לישון, לאכול, לשתות תה, לשתות קפה. התחיל להכין לעצמו תה או קפה. ופתאום זה לא היה אי, זה היה תנין, לוויתן התהפך וכמעט טבע. ככה החיים. אדם פתאום מרגיש שקט,
מרגיש שהוא הגיע לאי, יורד מהאונייה, עומד על האי, הוא חושב שזה מה שיש הכי טוב. יש לי נכסים, יש לי בתים, יש לי בניינים, יש לי כל החיים טובים, ואז הוא מתחיל לאט לאט גם לבשל, לאכול, טוב לו. אבל פתאום התנין, הלוויתן הזה מתהפך, והוא נופל בתוך הסערה של הים. ככה זה החיים. ואדם צריך להיות ערני וחכם, איך להסתכל על החיים ואיך לראות את החיים. צריך לדעת יסוד גדול. בכדי להגיע לקומה עשירית, יש שתי דרכים להגיע לקומה עשירית. דרך אחת במדרגות, לטפס קומה ועוד קומה ועוד קומה, עד שנגיע לקומה עשירית. יש עוד דרך להגיע לקומה עשירית, לעלות במעלית ולעלות בשתי רגעים לקומה עשירית. כך גם החיים של האדם. להשיג דברים, יש שתי דרכים. דרך אחת לעמול, לעלות קומה ועוד קומה, לטפס ולהזיע עד שלהגיע לדרגה הגבוהה ביותר. יש עוד דרך להגיע לדרגה גבוהה ביותר, לעלות במעלית. מה זה מעלית? מסירות נפש. מי שעושה מסירות נפש, מה שלוקח לאנשים 100 שנים, 80 שנה, 30 שנה להגיע, עם מסירות נפש מקצרים את הדרך. מי שמוסר נפש על כל עניין, הקדוש ברוך הוא נותן לו הצלחה מהירה, לא בדרך טבע. אתה מוסר את נפשך, תשיג דברים מעל הטבע. אתה הולך בדרך טבע, הקדוש ברוך הוא הולך איתך בדרך טבע. כי מלאכה ניצב ולך לשמוך בכל דרכיך. הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם כמו צל, השם צלך על יד ימיניך, כמו הצל. אתה מוזיז את היד הזה, הצל זז, ככה הקדוש ברוך הוא. איך שאתה מתנהג בדרך שאדם מודדים איתו. בדרך שאדם נוהג, הקדוש ברוך הוא נוהג איתו. איך שאתה מתנהג, ככה הקדוש ברוך הוא בדיוק מתנהג איתך. אתה מתנהג במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא עוזר לך. הקדוש ברוך הוא מקצר לך את הדרך בכל הדברים. מי שיש לו כוח של מסירות נפש, מי שיש לו כוח למסור את נפשו למען הזולת, למסור את נפשו למען הכלל, המעלה שלו גדולה ביותר, שאף אחד לא יכול להתקרב למעלה של כאלה אנשים. מי שעושה מסירות נפש הוא עולה לקומה עשירית במעלית. מי שהולך לחיים רגילים, אז הוא מטפס במדרגות עד שמגיע לקומה עשירית. להשיג דברים גדולים, יש כוח אחד להשיג דברים גדולים, כוח של מסירות נפש. מי שיש לו כוח של מסירות נפש, זה קיצור בחיים להרבה דברים שקשה להשיג אותם. מסירות נפש זה קיצור של דברים קשים ביותר שבחיים קשה להשיג אותם. לכן האדם צריך להשריש בתוך עצמו כוח של מסירות נפש. סיפור ידוע, מתי שיצרו את החשמל, מתי שהמומחים שיצרו את החשמל, יצרו את החשמל, לא בכל בית היה חשמל, רק אצל האנשים המובחרים והעשירים היה בביתם חשמל. 99% מהעולם לא היה להם חשמל בביתם. היה איזה מלומד גדול, פרופסור גדול, שהלך לחברו, הלך לחבר שלו לבית שלו, הלך אותו מלומד, אותו פרופסור גדול, לבית של החבר שלו, נכנס לביתו, אכל ושתה, הגיע זמן שינה. הוא הלך להתארח אצל החבר שלו. לאותו חבר היה בבית כבר מנורות של חשמל, לא עם גז ולא עם שמן ולא עם נפט, אלא היה לאותו אדם שהתארח אצלו מנורות של חשמל. נכנס אותו פרופסור, ישב, אכל וגמר לאכול, נכנס למיטה לישון. התחיל לקרוא ספר, גמר לקרוא, רצה לכבות את האור לישון. איך לכבות את האור? עלה על הכיסא והתחיל לעשות רוח לחשמל. הוא חשב שזה כמו נר של שמן, כמו מנורה של גז, עם הפה יעשה רוח ויתחבא.
עשה רוח זה לא מתחבא, התייאש, ירד מהכיסא, ניסה לחסות את הראש ולישון, ניסה לא הצליח, קם עוד פעם, עלה ועוד פעם ניסה עם הרוח לכבות את האש, לא הצליח. כל הלילה עולה על הכיסא ויורד, מנסה לישון, מנסה להתחסות, לא הצליח לישון כל הלילה. בבוקר יושב לאכול ארוחת בוקר עם חברו, אומר לו, אני מתבייש לומר לך, אבל כל הלילה ניסיתי לכבות את האור, עליתי על הכיסא עם הפה, ניסיתי לישון, ניסיתי להתחסות, ניסיתי לחסות את הראש, לא הצלחתי להירדם. למה לא הצלחתי לכבות את האור? בא אליו חברו ואמר, יש מתג, רק מחבים האור מתחבא, לא צריך עם הפה, לא צריך לעשות כלום, לא עם היד רוח, לא עם הפה, לא כלום, לוחצים בכפתור וזה מתחבא. ככה האדם, יש לאדם מחשבות של פעם, מחשבות של פעם עם הרוח מחבים אותם, מחשבות של היום צריך את המתג להוריד ואז זה מתחבא, את המתג להרים ואז זה נדלק. זה החיים. מי שרוצה לחיות את החיים של פעם זה טוב, אבל זה קשה ביותר. הוא ימצא את עצמו בזמנים ורגעים לא נוחים, ומי שירוץ עם החיים של היום יותר מדי ולא יהיה לו את המעצורים הנכונים, והוא לא ידע איפה לעשות את המעצור הנכון ואיפה לעמוד ואיפה לעצור, הוא יכול להידרדר וליפול וללכת לתהום, לדברים החמורים ביותר ולדברים הקשים ביותר. אדם צריך כל הזמן שהתורה תהיה חלק ממנו. ראינו היום בספר קדוש, בדרך לפה ראינו בספר קדוש שומר יסוד גדול. עד מתן תורה, כל אדם שהיה עושה עבירה, העבירה הייתה נהיית חלק ממנו. עד מתן תורה, גנבת, הגניבה הייתה נהיית חלק מהחיים שלך. שיקרת, השקר נהיה חלק מהחיים שלך. כל מעשה רע שעשית, המעשה רע שעשית נהיה חלק מהחיים שלך. ממתן תורה שקיבלנו את התורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, התורה שאנחנו לומדים אותה היא כמו מנטרלת את העבירה מאיתנו. עשית עבירה, למדת תורה, התורה הקדושה מנטרלת שהעבירה לא תהיה חלק ממך. עד מתן תורה העבירה הייתה חלק מאיתנו. ממתן תורה, התורה מנטרלת שהעבירה לא תהיה חלק ממך. לכן כל יהודי חייב לדעת שלא משנה ולא איזה מצב הוא נמצא, אדם חייב ללמוד תורה, אדם חייב לקבוע עיתים לתורה. אם אדם לא לומד תורה ולא קובע עיתים לתורה, החטא, העוון, הגזל, השקר, הלשון הרע, כל מה שהוא עושה מתדבק בתוכו ונהיה חלק ממנו. אם הוא לומד תורה, קובע עיתים לתורה, אפילו אם הוא לא מבין, כמו שהגמרא מספרת, לרבי הקדוש רבי יהודה הנשיא היה שכנים שהם היו אילמים וחרשים, והיו מקפידים לבוא כל שיעור לשיעור של רבי הקדוש. במשך 25 שנים לא הפסידו שיעור אחד, אבל הם לא הבינו כלום, הם היו חרשים, אילמים, כל מה שלמדו הם לא שמעו, לא הבינו, לא ידעו. אחרי 25 שנים הגמרא מספרת, רבי יהודה הנשיא התפלל עליהם שהקדוש ברוך הוא יפתח את אוזנם, יפתח את ראשם, יוכלו לדבר, והגמרא אומרת שהם חזרו ודיברו כל מה שרבי הקדוש דיבר 25 שנים. הכל נכנס בתוך הנפש שלהם, הכל נכנס בתוכם, הכל נכנס בתוך הנפש שלהם. לכן אדם צריך לדעת יסוד גדול, פיקודי השם ישרים משמחי לב. יש לתורה הקדושה כוח גדול ביותר להיכנס, לחדור בתוך הנפש של האדם.
מעשה טוב, לא יודע איפה זה יעמוד איתו. כל מעשה קטן, אפילו הטוב ביותר, הקטן ביותר שאתה עושה, אתה יודע מה השם בשמיים רואה. אנחנו עושים מעשה קטן, אנחנו יודעים מה זה עשה, אנחנו לא יודעים מה זה עשה. מעשה קטן יכול להיות ברגע, שברגע הזה זה שעת רחמים, שזה יכול לשנות לכל האדם את כל החיים. אמרנו הרבה פעמים, החיים זה כמו כביש מהיר שנוסעים מהר, וכל רגע שאתה לא חושב במכונית, אתה יכול לעשות תאונה. כל רגע שאתה לא מסתכל וחושב, אתה יכול לאבד סיבוב, ואז אתה צריך לנסוע עוד הרבה שעות להגיע חזרה לאותו סיבוב. ככה זה החיים. אם לא מרוכזים, חזק מאוד, אפשר לאבד, אפשר להפסיד, אפשר לעשות תאונה, אפשר לעשות דברים קשים ביותר. אדם צריך להיות חכם ברגעים הקטנים, להשיג ממנה דברים גדולים. ככה הגמרא בקידושין אומרת, אדם שנותן טבעת לאישה ואומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. עושה תנאי ואומר, אני מקדש אותך, התנאי שאני צדיק גמור, מקודשת או לא? אומרת הגמרא מקודשת. הגמרא אומרת, אבל אולי רשע. איך מקודשת? קידושין זה לא דבר פשוט, אנשים מזלזלים בחתונה. חתונה זה לא דבר פשוט, קידושין זה לא דבר פשוט. אדם שמקדש אישה זה נהיה ברית. הרשש אומר שהיה מגדול המקובלים, שמתי שאדם מתחתן עם אישה בלילה הראשון, מה זה בעל ואישה? זה שתי נשמות שהיו נשמה אחת בשמיים, נחתכו לשתיים וירדו למטה, ואחרי כן, ביום שמתחתנים בלילה הראשון, הם מתחברים ונהיים נשמה אחת עוד פעם. זה לא פשוט חתונה, חתונה זה לא דבר פשוט. אז פה אנחנו עומדים ואומרים דברים החשובים ביותר, שהאדם הזה, האדם שאומר לאישה מקודשת כי אני צדיק גמור, ואולי פשע, מקודשת. למה? אולי יראה בתשובה. רגע אחד, שנייה, יראה בתשובה, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים עומדים. אנשים לא יודעים מה זה כוח של רגע. ברגע יש כוח עצום שאין כדוגמתו. אדם ברגע אחד יכול להגיע לכל המדרגות הגבוהות ביותר. מתי שבן אדם עומד בחיים בפני בעיה, רוב הבעיות הן לא בעיות, זה רק דברים שנדמה, וכמה שתנסה לפתור אותם, לא תצליח לפתור אותם. בכדי לפתור בעיה, אדם צריך ללכת למטרה של הבעיה, לנקודה האמיתית של הבעיה, ושם לפתור את הבעיה. רוב הצרות של האנשים בחיים, אנשים בכלל מתמודדים עם דברים שהם לא קיימים. אדם רב עם דברים שלא קיימים, אדם מתמודד עם דברים שבכלל לא קיימים אצלו. המחשבות והבעיות, אדם יחשוב, כל הבעיות שיש לו, רובם זה בראש שלו. אין לו את הבעיות שהוא חושב עליהן באמת, במציאות הוא לא קורא לו מה שהוא פוחד. ממה שפחדתי אף פעם לא היה לי, וממה שלא פחדתי תמיד קרה לי. רוב הדברים שאדם פוחד אף פעם לא קרו לו, ורוב הדברים שאדם לא חשב ולא דאג, זה מה שקרה לו בחיים. לכן, כל התמודדות שאדם מתמודד בחיים בה, קודם כל תחפש מה השורש של ההתמודדות. נדלק שריפה במקום, כמה שתחבא מסביב זה לא יעזור, צריך ללכת לשורש של המקום שמשם יוצאת השריפה ושמה לכבות את האש. יש לאדם חום גבוה, הוא ישתה כדורים להורדת חום, זה טוב, אבל יש לו מוגלה בגוף, כל עוד שהמוגלה קיימת ועוד נותנת את אותותיה על הגוף, זה לא יתרפא החום, זה מסוכן. צריך ללכת לתת תרופה למוגלה שיש לך, לרפות אותה, ואז החום יפסיק. מה שאנשים עושים בחיים, שותים כדור להורדת חום, ומשאירים את המוגלה עוד לפעפע בגוף שלהם, ולא מטפלים בזה. לכן אדם צריך להיות ממוקד בחיים, לסדר בראש שלו כמה עניינים ששמה המקור של הבעיה שלו בחיים. כל צרה שיש, תלך לחפש את המקור של הצרה, מאיפה היא באה. ואחרי שתמצא את המקור של הבעיה, מאיפה היא באה, תתקן אותה, והדברים יקלו עליך. וכל עוד שלא תתקן אותה, אתה יכול לחיות חיים שלמים על הגב שלך עם צרה, שאתה רק חושב שתחבר אותה עוד שבוע, עוד חודש, אבל הצרה נשארת כל החיים, הצרה נשארת כל הזמן, הצרה לא תיפטר לעולם, כל עוד שלא תמצא את השורש, ותפתור את אותו שורש של בעיה שיש לך.
זה מעלה של יהודי. מתי שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיון, והאדם נשאר חזק ושמח ואיתן, ולא נשבר ולא נרפה מהניסיון שעבר, זה מורה על נשמה רמה. מה זה החיים שאנחנו עוברים? החיים שכל יהודי עובר זה חיים של ניסיונות של תיקונים. כל אחד הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכלים שהוא צריך אותם. מי שצריך להיות עשיר, כי זה הכלי שהוא צריך לעשות את התיקון שלו בחיים, הקדוש ברוך הוא נותן לו עושר. זה כמו אדם שמזמין פועל לתקן לו את הבית, אז אם הוא הזמין פועל שצריך להחליף חלון, אז הפועל שבא להחליף חלון הוא מביא כלים לתקן חלון. אם צריך לתקן ספרייה, הפועל בא עם כלים לתקן ספרייה. כל תיקון בבית על פי מה שצריך, הפועל בא עם הכלים לתקן את אותו דבר שצריך לתקן. אותו דבר אנחנו בעולם הזה. אנחנו פועלים שבאנו לעשות את רצון אבינו שבשמיים, וכל אחד מה שהתיקון שלו, אלו הכלים שהקדוש ברוך הוא נותן לו לעשות את התיקון שלו. אתה התיקון שלך עושר, לעשות תיקון בעניינים של עושר, זה כמו אדם שצריך לתקן חלון, נותנים לו כלים לתקן חלון, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך כלים לתקן חלון עושר. הכלים שלך זה ללמוד תורה, הקדוש ברוך הוא נותן לך חוכמה ויכולת לשבת ולעשות מה שצריך, לשבת בישיבה ללמוד תורה, כי זה הכלים שלך. התיקון שלך להיות חולה ולעמוד בייסורים, הקדוש ברוך הוא נותן לך כלים להיות חולה לעמוד בייסורים. אם אתה פתאום רוצה כלים של פועל אחר, זה לא עבודה שלך, זה לא כלים שלך, זה לא דברים שאתה צריך לעשות אותם. אם זה לא דברים שאתה צריך לעשות אותם, אז בשביל מה אתה בוכה ואתה רוצה כלי שאתה לא צריך לעשות בו כלום? כל אחד מקבל מהקדוש ברוך הוא כלים שהוא צריך לעבוד בהם. אם אנחנו צריכים את התיקון הזה בעולם לעשות, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכלי לעשות את זה מה שצריך. אדם שרוצה כלים של אחרים, הוא טועה בכל היסוד שלו. הוא לא צריך את זה, זה לא מגיע לו, זה לא שלו, ואדם לא יכול לקנות למה אני לא עובד במלאכה של השני. אתה עושה את מלאכתך, ואתה מקיים את המלאכה שלך, ולא תיכנס למלאכה של החבר שלך. מלאכה של החבר שלך זה שלו. אל תיכנס לדבר שהוא לא שייך לך. ב10 באב נחרב בית המקדש. זה היום שנחרב המקום הקדוש של עם ישראל, הדבר המקודש ביותר של עם ישראל. והקדוש ברוך הוא השאיר לנו דבר אחד, את מה? את כותל המערבי. מה זה כותל המערבי? איך זה לא נחרב? למה לא נחרב? חז"ל אומרים שלבית המקדש היה 4 חזיתות. החזית שנשארה זה כותל המערבי לא נחרב. למה לא נחרב? חז"ל אומרים כך, את כל בית המקדש מתרם העשירים. כל העשירים נתנו הרבה כסף, כל היהודים העשירים נתנו כסף. בכסף של העשירים בנו את בית המקדש. בכסף של העניים את מה בנו? את כותל המערבי. את מה שנתנו הפשוטים, את מה שנתנו האנשים ממה שאין להם, זה היה חביב לשם. וחז"ל אומרים, הכל נחרב וכותל המערבי לעולם לא יחרב ולא ייגמר ולעולם יישאר שלם עד שהשם יבנה את בית השלישי. זה למה כך? משום שזה נתנו העניים מהצער שהיה להם, ממה שאין להם נתנו, זה היה חביב אצל השם. אדם עושה דבר מהלב, ואדם נותן דבר מליבו, קודש בריך הוא הקדוש ברוך הוא לי בבית, רוצה את הלב של האדם. ואם הלב של האדם טוב, הקדוש ברוך הוא מרחם ועוזר, הקדוש ברוך הוא מסייע, הקדוש ברוך הוא נותן, הקדוש ברוך הוא עוזר לאדם עם אדם, עושה מליבו. כל מה שקורה לאדם בחיים, עילת העילות וסיבת הסיבות, שלח אותו, העמיד אותו, שם אותו במקום הזה בכדי לעשות את הדבר הזה. ולכן אומר הבעל שם טוב הקדוש, מהשם מצעדי גבר כוננו ידיך. מה הפירוש? אדם נוסע עד סוף העולם, טס מקום לסוף העולם, בסוף הוא אומר, למה באתי לפה? למה באת לפה? מהשם מצעדי גבר, השם הביא אותך עד פה, לברך שהכל נהיה בדברו ולברך ברכה, לעשות פה תיקון. כל מקום שהגעת בעולם לא סתם הגעת אליו. כל היהודים שבאו לפה היום לא סתם באו. כל אחד יש לו ניצוץ קדוש פה לתקן. מחר הלכת למקום פלוני אלמוני, לא סתם הלכת לשם, תברך.
תיטול ידיים, תניח תפילין, תקיים מצווה, תחשוב מחשבה טובה, תקרא פרק תהילים, אולי באת עד המקום הזה לעשות את המצווה הזאת, וזה התיקון שלך, זה התיקון, זה מה שאתה צריך לעשות בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם. אדם צריך לדעת לסוף איפה שהקדוש ברוך הוא שם את האדם, בכל מצב שהקדוש ברוך הוא שם את האדם, שם האדם צריך לתקן, ושם האדם צריך להתמודד עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. מי שהאמונה שלו חזקה ביותר, שזה מה שהוא צריך לעשות, הכל קל לו בחיים. מתי שבן אדם עומד בחיים בפני בעיה, רוב הבעיות הן לא בעיות, זה רק דברים שנדמה, וכמה שתנסה לפתור אותם, לא תצליח לפתור אותם. בכדי לפתור בעיה, אדם צריך ללכת למטרה של הבעיה, לנקודה האמיתית של הבעיה, ושם לפתור את הבעיה. רוב הצרות של האנשים בחיים, אנשים בכלל מתמודדים עם דברים שהם לא קיימים. אדם רב עם דברים שלא קיימים. אדם מתמודד עם דברים שבכלל לא קיימים אצלו. המחשבות והבעיות, אדם יחשוב, כל הבעיות שיש לו, רובם זה בראש שלו. אין לו את הבעיות שהוא חושב עליהן באמת, במציאות הוא לא קורא לו מה שהוא פוחד. ממה שפחדתי אף פעם לא היה לי, וממה שלא פחדתי תמיד קרה לי. רוב הדברים שאדם פוחד אף פעם לא קרו לו, ורוב הדברים שאדם לא חשב ולא דאג, זה מה שקרה לו בחיים. לכן, כל התמודדות שאדם מתמודד בחיים בה, קודם כל תחפש מה השורש של ההתמודדות. נדלק שריפה במקום, כמה שתחבא מסביב זה לא יעזור, צריך ללכת לשורש של המקום שמשם יוצאת השריפה, ושם לכבות את האש. יש לאדם חום גבוה, הוא ישתה כדורים להורדת חום, זה טוב, אבל יש לו מוגלה בגוף, כל עוד שהמוגלה קיימת ועוד נותנת את אותותיה על הגוף, זה לא יתרפא החום, זה מסוכן. צריך ללכת לתת תרופה למוגלה שיש לך, לרפות אותה, ואז החום יפסיק. מה שאנשים עושים בחיים, שותים כדור להורדת חום, ומשאירים את המוגלה עוד לפעפע בגוף שלהם, ולא מטפלים בזה. לכן אדם צריך להיות ממוקד בחיים, לסדר בראש שלו כמה עניינים ששם המקור של הבעיה שלו בחיים. כל צרה שיש, תלך לחפש את המקור של הצרה, מאיפה היא באה. ואחרי שתמצא את המקור של הבעיה, מאיפה היא באה, תתקן אותה, והדברים יקלו עליך. וכל עוד שלא תתקן אותה, אתה יכול לחיות חיים שלמים על הגב שלך עם צרה, שאתה רק חושב שתחבא אותה עוד שבוע, עוד חודש, אבל הצרה נשארת כל החיים, הצרה נשארת כל הזמן, הצרה לא תיפטר לעולם, כל עוד שלא תמצא את השורש, ותפתור את אותו שורש של בעיה שיש לך. מסופר עוד מעשה שהיה אדם שהלך וחיפש רב שייתן לו דרך איך ללכת בדרך השם, וחיפש מרב לרב, ממקום למקום, מישהו שינחה אותו וידריך אותו איך לעבוד את השם. אמרו לאותו אדם, יש רב פשוט שאף אחד לא יודע ממנו, אף אחד לא שמע ממנו, הוא צדיק יסוד עולם, גר בכפר רחוק, גר במקום רחוק, לך אליו ותבקש ממנו שיעזור לך להגיע לעבודת השם. אותו אדם נסע דרך רחוקה ביותר, מקום רחוק ביותר, הגיע לאותו רב, אמר לו, רבי בבקשה תלמד אותי דרך השם, תאמר לי מה אני עושה, מה אני צריך לעשות, איך אפשר להגיע לעבודת השם, לדברים גדולים. אותו רב לא רצה לענות, אותו רב אמר, אני לא עונה, אני לא רוצה להגיד כלום. אותו אדם לחץ את הרב יום ועוד יום ועוד יום. אחרי כמה ימים אמר לו הרב, תלך ל3 חנויות בעיר, חנות ראשונה של הנגר, חנות שנייה של אדם שעושה מטרים, חנות שלישית של אדם שעושה דברים מברזל, והם יראו לך מה זה דרך השם. אותו אדם מתלהב, אמר, חנות של הנגר, נראה מה זה דרך השם שם, חנות של מטרים, נראה מה זה דרך השם שם, חנות של ברזל, נראה מה זה דרך השם שם. נסע מהר לעיר, נכנס לחנות הראשונה, הוא רואה נגר, בונה דברים מעץ. חנות השנייה, הוא רואה אדם עושה מטרים, דבר פשוט.
חנות השלישית רואה אדם עושה דברים בברזל, דבר פשוט, אמר איפה דרך השם? חזר לרב, אמר לרב איפה לא ראיתי מה זה דברים שאני צריך ללמוד, באתי לפה, התחננתי, הלכתי דרך ארוכה, מה אני לומד מזה? הרב תעזור לי, מה אני לומד מכל מה שעכשיו אמרת לי? הרב לא ענה לו, הרב אמר לו ברבות הימים תבין ותראה. אותו אדם הלך, המשיך את חייו, אבל היה לו אכזבה בלב. מה זה הדבר הזה? איפה הלימוד שצריך ללמוד מזה? אחרי כמה זמן הלך בתוך היער, הוא שומע נגינות, הוא מתקרב, הוא רואה את אותו אדם שהיה בחנות של העץ, שבנו מאותו עץ ואותו מטרים ואותו ברזל, כלי נגינה ומישהו מנגן בזה. אז אמר אותו אדם, מה הרב אמר לי? תחכה, עץ, אחר כך מטרים, אחר כך ברזל, כך בונים כלי נגינה, אחר כך שומעים את זה מנגן. אותו דבר דברים של הקדוש ברוך הוא. הרבה דברים ורוב הדברים בחיים אתה צריך לחכות לעץ, למטרים ולברזל עד שזה מתחבר ביחד, ועד שבסוף אתה הולך ושומע את הנגינה של אותם דברים. ככה זה בחיים. מי שחושב שהוא יגיע לחנות של העץ ובזה הוא פתר את הכל, הוא טועה. הוא השיג קצת, הוא מאבד את הכל ומתייאש מהברזל או העץ או המטרים שהשיג. אחרי שמחברים את העץ, את המטרים ואת הברזל, את שלושתם ביחד, אז אפשר לשיר ולשמוע את הניגון הערב והטוב שאדם יכול לשמוע. הרבה פעמים אדם מתייאש על הברזל, על המטרים או על העץ ולא נותן לזה להיות מוכן. האדם צריך לדעת שכל הדברים הטובים צריך לחכות להם. כל הדברים החשובים צריך לדעת לחכות עד שישיג את הדברים הנכונים. חז"ל אומרים, הגמרא במסכת סנהדרין מספרת ככה, היה בן אדם שהיה לו חלוק, והיה ריב עם החלוק הזה, אם זה שלו או של חברו. הלכו לדין תורה וקבעו שהחלוק של חברו. הורידו לו את החלוק ולקחו את זה ונתנו לחבר. האיש הזה היה יוצא רוקד ושמח שמחה גדולה. שאלו אותו, למה אתה כל כך שמח? אמר להם אותו אדם, אם באמת זה של חברי, אני שמח שאני לא גנב. להיות גנב זה דבר חמור, לקחו את זה. ואם זה לא של החבר שלי וזה שלי ולקחו לי את זה, אלוקים חייב להחזיר לי. אלוקים חייב להחזיר לי מה שלקחו לי הדיין. לכן אני שמח, או שניצלתי מגזל, או שאלוקים עכשיו מעט יחזיר לי את זה. וזה מה שכתוב בפסוק. משפט וצדקה ביעקב. מה פירוש משפט וצדקה? אם הלכת לי משפט בדין תורה, אם אתה צודק, אז זה משפט, לקחו מה שלא שלך. ואם אתה לא צודק, ואם אתה באמת עשו לך עוול, צדקה, השם יחזיר לך את זה במתנה, צדקה, מה שלקחו לך. לכן, דיין שדן דין אמת, הוא עושה טוב. למה? הוא לא גורם שהקדוש ברוך הוא יצטרך להחזיר לאדם דבר שלקחו לו. ואם חס ושלום הדיין טעה, הקדוש ברוך הוא חייב להחזיר מה שלקחו. אדם שהולך לבית משפט, אם השופט טעה, אלוקים לא יחזיר מה שהשופט טעה. שופט טעה, ניזוק טעה. אבל אם הלכת לדין תורה והדיין טעה, והדיין לקח לך משהו שלא שלך, התורה הקדושה מבטיחה לנו שהשם יחזיר לך מה שלקחו לך. לכן אם יש לאדם משפט או דין תורה, למה ירוץ לדין תורה? כי דין תורה זה גם אם הדיין טועה, השם יחזיר לך מה שלקחו לך. ודין תורה זה דבר חשוב ביותר שצריך האדם להקפיד בכל כוחו. אם הוא יכול ללכת לדין תורה, לנסות בכל כוחו רק דין תורה, כי זה משפט וצדקה ביעקב. אם לא מגיע לך, נהיה צדק. אם מגיע לך, זה צדקה. השם יחזיר לך מה שלקחו לך. אדם צריך להקפיד כל חייו, להסתכל אם אתה רוצה הצלחה בעולם הזה,
לראות מה אתה יכול לעשות מעבר למה שאתה מחויב, לא רק מה שאתה מחויב. מסופר על רבי יואל מסטמר שהיה קודש קודשים, אחד היהודים הגדולים והקדושים שהיו בעם ישראל בתקופות האחרונות. מסופר עליו שמתי שהיה לו דוחק בישיבה והיה קשה בישיבה אצלו בפרנסה, הוא היה אומר לתלמידים שלו, אתם רוצים שהקדוש ברוך הוא ייתן שפע לישיבה? תלכו לזכות את אחרים בדברים שאתם לא מחויבים. לכו תזכו יהודים ללבוש ציצית, לכו תזכו יהודים דברים שאנחנו לא מחויבים לעשות אותם, וזה העומק של הדברים. מתי שאדם עושה דברים שהוא לא מחויב על פי ההלכה, דברים שהתורה לא מחייבת אותו, הוא עושה אותם, יש על זה שכר בעולם הזה. לכן אנחנו בחיים האלה שאנחנו חיים אותם, כל אחד יש לו את המסע הגדול על הגב שלו. אין בן אדם שיכול לומר אצלי הכל נוח והכל טוב. כל אחד יש לו את ההתחייבויות, את המסע ואת הדאגות וכל הדברים שמסביב לאדם. כמה שאדם יעשה מעבר למה שהוא מחויב, הקדוש ברוך הוא מוריק לו ברכה עד בלי די, עד שיבנו שפתותיו ולומר די די. אדם צריך לדעת כמה שאתה לא מחויב, אתה עושה מעבר לזה, הקדוש ברוך הוא נותן לך יותר. לכן אדם יעשה את המצוות שהוא מחויב בהן. כל יהודי חייב לקיים את המצוות, כמו שכתוב בראשונים, שהתרי"ג מצוות זה דברים לקשור אותנו עם הקדוש ברוך הוא. שמרת שבת, יש לך יותר קשר עם אלוקים. למדת תורה, יותר קשר עם אלוקים. הנחת תפילין, יותר קשר עם אלוקים. כל מצווה שאתה עושה, אתה נהיה יותר קרוב לאלוקים. תרי"ג מצוות הם קושרים אותנו עם הקדוש ברוך הוא. התרי"ג מצוות זה דבר שקושר אותנו, כל מצווה מקרב אותנו יותר ויותר לקדוש ברוך הוא. זה כמו מרחק של 613 קילומטר לקדוש ברוך הוא. קיימת מצווה, התקדמת קילומטר אחד. עוד מצווה, עוד קילומטר. עוד מצווה, עשית עבירה, הלכת אחורה. כך אדם צריך לראות את התרי"ג מצוות עם הקדוש ברוך הוא. וכמה שאדם יותר מקיים מעבר, יש לו גם שכר בעולם הזה, והקדוש ברוך הוא נותן לו ברכה גם כן בעולם הזה. לכן כל אחד צריך להיות חכם, להתנהג בחוכמה. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך. המעשים שלך מקרבים אותך עד הקדוש ברוך הוא, והמעשים שלך חס ושלום מרחיקים אותך מהקדוש ברוך הוא. כל דבר שיש אהבת חינם, יש בו שמחה, יש בו ברכה, יש בו הצלחה. דבר שאין בו אהבת חינם, אין לו אף קיום, לא יכול להתקיים. פרנסה לא יכולה להיות במקום שיש מחלוקת. דוד המלך אומר בתהילים, השם גבולך שלום, חלף חיטין ישביעך. השם גבולך שלום. אם יש שלום, יש חלף חיטין, יש פרנסה. אם אין שלום, אין פרנסה. אם אין שלום במקום לעולם, לא יהיה פרנסה. הגמרא אומרת לו, מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא שלום. הקדוש ברוך הוא חיפש כלי שמחזיק ברכה לישראל. מה הכלי שמחזיק ברכה לישראל? אלא שלום. שלום זה הדבר שמחזיק ברכה לעם ישראל. וחשבנו לדקדק ולומר, הגמרא בברכות אומרת, מי שחולם בלילה סיר, יצפה לשלום. אדם שבלילה ישן וחלם סיר, ידע שתכף היה לו איזה ריב, יהיה לו שלום. חשבנו לשאול למה סיר זה מרמז על שלום, מדוע סיר מרמז על שלום? אז חשבנו לפרש ולומר כך, נראה אש ומים. אש ומים זה דבר במחלוקת. לשים אש ומים ביחד אי אפשר. המים מחבים את האש או שהאש אוכלת את המים, אם זה לא הרבה מים, אי אפשר. אבל אם אפשר לחבר את האש והמים ביחד, מה קורה? אפשר ליצור עם זה דברים. לוקחים סיר, שמים בו מים, שמים בפנים מה שרוצים, מבשלים. אז מה הסיר עושה? שלום בין המים לבין האש. והסיר על ידי שעושה שלום בין המים לבין האש, גורם שיווצרו דברים חדשים, לבשל, לעשות דברים אחרים. לכן הרואה סיר בחלום, יצפה לשלום. מי שרואה סיר בחלום, יצפה לשלום. מדוע? כי מה הסיר עושה? הסיר עושה שלום בין האש לבין המים, ומזה נוצר דברים חדשים. כל זמן שיש שלום, שיש אהבת חינם, שיש דברים טובים, הקדוש ברוך הוא נותן שפע וברכה. הקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא גדולה. אלא פה יש יסוד גדול. יש שתי סוגים של עבירות. יש אדם שעושה עבירה,
אולי יסלחו לו, אולי לא יסלחו לו. יש אדם שמכעיס. אדם שמכעיס, מתנהגים אליו בצורה יותר קשה. אתה יכול ללכת ברחוב, אדם יעשה לך משהו קשה, תתרחק ממנו, תאמר אני לא רוצה, אתה לא חבר שלי, לא רוצה לשמוע ממך, לא רוצה לראות אותך, פעם אחרונה בחיים שראיתי אותך, אבל לא שונאים אותו, מתרחקים, לא יראו אותו לעולם. יש אדם שעושה משהו קטן, אבל המשהו הזה מכעיס מאוד מאוד, ואפילו שהוא עשה רק משהו קטן, הכעס והעברה נשארת שמורה לנצח על המשהו הקטן שהוא עשה. זה שתי סוגים של אנשים שמקלקלים אחד עם השני. יש אנשים שעושים בעיות גדולים, אבל אומרים נתרחק, שלום, לא רוצים לשמוע, לא רוצים לראות. יש אנשים שעושים דברים קטנים אבל מכעיסים, שנשארים לשנוא אותם ולכאוב בלב עליהם שנים רבות. כמו אדם שאבא שלו נותן לו את הכל, וכל היום מתלונן למה כך ולמה כך ולמה כך. זה דבר מכעיס. מכעיס, הקדוש ברוך הוא כועס על עם ישראל. דברים שמכעיסים את הקדוש ברוך הוא, העונש עליהם גדול ביותר. לכן אדם צריך לדעת. עבירות גדולות לפעמים הקדוש ברוך הוא מעלים מים ואחר כך מתחשבן עם האדם בזמנים ועיתים אחרות. אבל דברים מכעיסים, הקדוש ברוך הוא מעניש קשה, מהר. כל אדם צריך לדעת מה מכעיס את אלוקים, להתרחק מזה. ודע מה למעלה ממך. אם אתה רוצה לדעת מה למעלה בשמיים, ממך תרגיש מה בשמיים, מה מכעיס את אלוקים. אדם צריך לשבת עם עצמו ולחשוב מה מכעיס את אלוקים, ומהדברים האלה להתרחק ריחוק גדול ביותר, כי אלה דברים שמהר מביאים את העונש על האדם. לא נותנים לאדם זמן לחזור בתשובה, להסתדר. עשית דבר מכעיס, השם מעניש את האדם במקום. לכן אדם צריך להיזהר ביותר. דברים מכעיסים, כפיות טובה. כפיות טובה זה דבר שמכעיס את אלוקים. אדם שיש לו כפיות טובה זה דבר שמכעיס את אלוקים מהר, ואדם יכול להענש מהר על מה שהוא עושה. כל הדברים שמכעיסים, תתרחק ממנם. תתרחק ממנם כי העונש מהיר והעונש קשה, ואין לאדם זמן לעשות תשובה. כל מה שקורה לאדם בחיים, עילת העילות וסיבת הסיבות, שלח אותו, העמיד אותו, שם אותו במקום הזה בכדי לעשות את הדבר הזה. ולכן אומר הבעל שם טוב הקדוש, מהשם מצעדי גבר כוננו ידיך. מה הפירוש? אדם נוסע עד סוף העולם, טס מקום לסוף העולם, בסוף הוא אומר למה באתי לפה? למה באת לפה? מהשם מצעדי גבר, השם מביא אותך עד פה, לברך שהכל נהיה בדברו ולברך ברכה, לעשות פה תיקון. כל מקום שהגעת בעולם לא סתם הגעת אליו. כל היהודים שבאו לפה היום לא סתם באו. כל אחד יש לו ניצוץ קדוש פה לתקן. מחר הלכת למקום פלוני אלמוני, לא סתם הלכת לשם, תברך, תיטול ידיים, תניח תפילין, תקיים מצווה, תחשוב מחשבה טובה, תקרא פרק תהילים. אולי באת על המקום הזה לעשות את המצווה הזאת, וזה התיקון שלך. זה התיקון. זה מה שאתה צריך לעשות בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא שלח אותך לשם. אדם צריך לדעת יסוד. איפה שהקדוש ברוך הוא שם את האדם, בכל מצב שהקדוש ברוך הוא שם את האדם, שם האדם צריך לתקן, ושם האדם צריך להתמודד עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. מי שהאמונה שלו חזקה ביותר, שזה מה שהוא צריך לעשות, הכל קל לו בחיים. מי שהאמונה שלו לא חזקה, וכל דבר יש לו שאלות על הקדוש ברוך הוא, ולמה הקדוש ברוך הוא כך, ולמה הקדוש ברוך הוא כך, בשמך יקראוך, בכיסך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך. בן עזאי אומר, בשמך יקראו לך, קוראים לך יעקב או דוד או שלמה, כי זה השם שלך. אל תשאל למה לא קוראים לי שם אחר. בשמך יקראו לך, זה השם שלך, זה מה שצריך לקרוא לך. בכיסך ישיבוך. אדם אומר, למה אני יושב פה והוא יושב שם, למה לא כיבדו אותי שאני יושב שם? לא, בכיסך ישיבוך. אתה יושב בכיסא שלך, אף אחד לא לקח לך את המקום, ואת שלך ייתנו לך. אדם אומר, למה הוא לקח לי את הפרנסה? זה שלי? לא. ואת שלך ייתנו לך, מה ששלך מגיע לך, ואין מלכות נוגעת במלכותה של חברתה, אפילו כמו לא נימה. אדם לא יכול לקחת לחברו, אפילו שערה קטנה ביותר, אדם לא יכול לקחת לחברו. אם האמונה של האדם בנויה כך, ואדם כך מסתכל על החיים, שזה הדרכים של הקדוש ברוך הוא, ואדם לא יכול לעשות כלום, ואדם יכול רק לחשוב מחשבות. המחשבות לא פתרו לאף אדם בעיה בחיים, ותדע שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא,
הכל לטובה. כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שעושה השם, הכל לטובה. תשמח במה שהשם עושה. ואדם צריך ללמוד יסוד גדול. מתי שבא לאדם מצווה ומעשה טוב, יעשה אותו מהר, לא יחכה רגע אחד. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. מתי שבא לידך מצווה, אל תחמיץ אותה ברגע אחד, תרוץ מהר ותעשה את המצווה מהר, כי כל רגע שעובר אתה יכול לאבד את זה. וזה עצת היצר הרע. מה היצר הרע עושה? היצר הרע אומר, אם אני אגיד לאדם אל תעשה את המצווה, אדם לא ישמע לי. היצר הרע בא לאדם ואומר לו, תעשה את המצווה, אבל עכשיו זה פה מצווה קטנה, עוד מעט תחכה למחר, תעשה אותה יותר גדולה. למשל, באים לאדם אומרים לו, תלך לשיעור תורה. היצר אומר לאדם, ודאי תלך לשיעור תורה, אבל עכשיו זה שיעור לא חזק, הרב לא נותן שיעור חזק, עוד שעתיים יש שיעור גדול עם רב גדול, תלך, ושם יש שיעור חזק מאוד. אדם מחכה שעתיים, בסוף היצר הרע בא לו עם המטלה האחרת, הוא גם לא הולך בסוף לאף שיעור תורה. היצר הרע לא אומר לאדם אל תלך לשיעור תורה, לא. היצר הרע לא אומר לאדם אל תיתן צדקה, אומר לו תיתן, אבל שם זה לא כל כך טוב, מקום אחר יותר טוב. עכשיו אל תלך לשמחה הזאת, לשמח אדם לקהל הזה, אלא תלך למקום אחר. היצר הרע בא לאדם בהמטלאות, לגרור אותו לעשות מצווה יותר טובה, ובסוף הוא לא עושה אף מצווה. וכך כתוב ברדב"ז, אחד הראשונים, הרדב"ז הראשון, אומר שאם יהודי נמצא בבית סוהר של גויים, ואומרים לו תיקח תפילה אחת בשנה, תבחר איזה תפילה אתה רוצה, שחרית, מנחה, ערבית, כל נדרי, נעילה, תבחר איזה תפילה אתה רוצה. איזה תפילה ייקח? אומר הרדב"ז, את התפילה הראשונה שבאה לידו עכשיו מהר, תחטוף אותה ותיקח אותה. אתה נמצא בצהריים, תיקח את המנחה שבאה מיד. בערב תיקח את הערבית שבאה מיד. לא תאמר כל נדרי, לא תאמר נעילה, לא. מצווה מהר שבאה לידך, אל תחמיצנה. תיקח אותה מהר ותקיים אותה מהר. וזה מלחמה נגד היצר הרע. כי היצר הרע דוחק את האדם לא לעשות עכשיו. לא לעשות עכשיו, אלא תחכה. עוד מעט יהיה יותר טוב. ומתי שאדם מתחיל לחכות לעוד מעט יהיה יותר טוב, בסוף הוא מאבד את הכל, הוא לא משיג בידו כלום, כי זה עצת היצר הרע הגדולה ביותר. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. יש עכשיו מצווה, תחטוף את המצווה בכל כוחך. כמו שכמה פעמים סיפרנו משל ונמשל למלך שהיה לו בן יחיד, והמלך לקח את הרב הגדול ביותר ואמר לו, בבקשה תלמד את הבן שלי שיהיה הבן הטוב ביותר. לקח הרב את הילד, למד איתו 20 שנה. ביום האחרון של הלימודים קרא הרב לבן של המלך התלמיד, אמר לו תיכנס לחדר, קשר אותו עם חוט, לקח מקל והיכה אותו מכות קשות ביותר, עד שהבן של המלך היה פצוע, והרב פתח את הדלת והוא זרק אותו מהדלת למדרגות ואמר לו תלך לבד. הבן של המלך פצוע, כולו שותת דם, זכה עד הארמון, מגיע לאבא שלו, אבא שלו בוכה, מי עשה לך את זה? מה עשו לך? אומר הבן של המלך, הרב שלי עשה לי את זה. המלך כעס על הרב, קרא לו, אמר לו נתתי לך את בני יחידי, ללמד אותו, לגדל אותו, זה מה שאתה עושה? הפסדת את כל עולמך. רציתי לשלם לך, לתת לך, לרומם אותך, לעשות לך, ככה אתה עושה, זה מה שאתה עושה, הפסדת את כל מה שיש לך. והמלך אמר לו גזר דינך מוות. רגע לפני שהוציאו את הרב למיטה, המלך שאל אותו, אבל תאמר לי בבקשה, איזה שטות עשית, למה עשית את זה? אמר לו הרב, לקחתי על עצמי ללמד את הבן שלך ולהביא אותו לדרגות גדולות. לימדתי אותו הכל, אבל דבר אחד עוד לא יודע הילד שלך, איך זה להרגיש כאב. מתי שהוא יפסוק לאנשים עונש, מלכות, צער, בית הסוהר, הוא לא יודע איך מרגישים. הכיתי אותו שירגיש מה מרגישים אנשים מסכנים, שמתי שהוא ירצה לתת לאדם עונש הוא ירגיש מה זה כאב ומה זה עונש. אמר לו המלך, אתה איש צדיק וחס ושלום לא מיתה מגיע לך, אלא זכות גדולה ביותר ושכר גדול ביותר מגיע לך.
מתי שהקדוש ברוך הוא מנסה אדם, הוא נותן לו להבין מה זה החיים, הוא נותן לו להבין איך ההתמודדות של החיים, לדעת איך להתמודד, איך לומר, להרגיש את הצער של השני, להרגיש את הכאב של השני, שאז אפשר ללכת מחושך לעשות את זה אור, מצער לעשות איזה שמחה. זה הגדולה של האדם, שהוא מרגיש ויודע את הצער של החיים, אז יש לו כוח יותר לעשות את הדברים טוב כמו שצריך לעשות אותם. אמרנו הרבה פעמים, אין כדור שאדם בולע ונהיה צדיק, אין כדור שאדם בולע ונהיה תלמיד חכם, אין כדור שאדם בולע ופתאום הוא נהיה בעל מידות טובות. מידות צריך לעבוד עליהן, תורה צריך ללמוד, מעשים טובים אדם צריך לעבוד על עצמו להשיג אותם. אין דברים שמשיגים ברגע, אם אתה לא עומד ועמל בכל כוחך לא תשיג מאומה. העמל שאדם עמל רק זה מה שלוקח אותו ומביא אותו לדברים גדולים. רבי שמעון בר יוחאי הגיע לכל הדברים הגדולים והקדושים, שרבי שמעון בר יוחאי הגיע לדברים, נעשה אדם נאמן בעבורך. מתי שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא כמו מי רצה לברוא את האדם, שכולנו נהיה כמו מי? כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה הבחיר הבריאה שהקדוש ברוך הוא אמר, בבריאת העולם ככה אנשים צריכים להיות, כזה ראה וקדש, ככה אנשים צריכים להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה הדבר שהקדוש ברוך הוא רצה שככה עולמו ייראה, כמו רבי שמעון בר יוחאי ככה שם רצה שעולמו ייראה. רבי שמעון בר יוחאי היה קודש קודשים, אבל זה היה דבר שבא בבנייה, מדרגה על מדרגה, מדרגה על מדרגה, שהנפש נבנית מדרגה על מדרגה. כך הגיע להיות רבי שמעון בר יוחאי. הוא לא הגיע ביום אחד שגדל רבי שמעון ונהיה רבי שמעון בר יוחאי. הוא הלך לרבי עקיבא לבית סוהר ואמר לו, אם אתה לא מלמד אותי תורה אני הולך לאבי שימסור אותך למלכות. הוא נלחם בכל כוחו ללמוד תורה, הוא נלחם בכל כוחו להגיע למה שהגיע, הוא נלחם בכל כוחו להשיג את מה שהשיג. אדם שיושב ולא עושה מאומה, מבטלנות לא נהיה תלמיד חכם, מבטלנות לא נהיה אדם גדול, מבטלנות אדם לא יכול להשיג אף דבר. אם אדם לא יודע שיהיה לו מסירות נפש, לא יכול להשיג כלום. אפשר לפרש ולומר יסוד גדול, שהיסוד הזה כל יהודי צריך לשים אותו בדעת שלו, בראש שלו, שזה יהיה הנתיב של החיים שלו, איך להתנהג בדרך השם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו ציוויים בתורה הקדושה. יש לנו תרי"ג מצוות, חייבים לקיים את כל המצוות, אין פשרות בזה. מי שחושב שהוא עשה מצווה ועשה טובה לאלוקים הוא טועה, מי שלא עשה מצווה הוא עשה עבירה, מי שלא עשה דבר טוב הוא לוקח את זה על המצפון שלו, יום יבוא הוא ישלם על הכל, בעולם הזה, בעולם הבא, כל אחד החשבון שלו עם עצמו, בינו לבין בוראו. אבל מתי שאנחנו מקיימים מצווה שהשם ציווה אותנו, אין לנו שכר על זה בעולם הזה. מתי שאנחנו עושים מצווה מעבר למה שהשם ציווה אותנו, יותר ממה שהשם ציווה אותנו, על זה יש שכר בעולם הזה. מה הפירוש של הדברים? השם ציווה אותנו לעשות כך וכך, עשינו, אין על זה שכר. מעבר לזה, יש על זה שכר. כך הגמרא אומרת, איגרא דקאלה דוחקה. מה הפירוש איגרא דקאלה דוחקה? מתי שהולכים בחג לרב עם כל המשפחה ויש הרבה אנשים, לא מקבלים שכר על זה שהלכו לרב, לא מקבלים שכר על זה שהלכו לבית המקדש ברגל, על זה לא מקבלים שכר, כי זה חייב לעשות את זה. על מה כן מקבלים שכר? דוחקה. על הדוחק שדוחפים ויש צער וקשה לעמוד, על זה מקבלים שכר. בעולם הזה. בעולם הבא לא מקבלים, בעולם הבא מקבלים שכר על מה שהלכת ולמדת תורה ועשית כל מה שצריך לעשות, בעולם הבא מקבלים. אבל בעולם הזה על מה מקבלים? על הדוחק, על מה שמעבר לקיום המצווה. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להניח תפילין. בעיקר הדין תפילין כשרות יכולים לעלות 600, 700, 1,000 שקל תפילין כשרים. על זה לא מקבלים שכר. אנחנו חייבים להניח תפילין כל יום. על מה מקבלים שכר? על מה שהשקעת יותר על התפילין,
7,000 שקל, 10,000 שקל לתפילין, על זה אתה מקבל שכר. על מה שקיימת את המצווה לצאת ידי חובה לא מקבלים שכר. על מה שקיבלת נתת מעבר, על זה אתה מקבל שכר. כך בכל התורה כולה. מה שאני מחויב לעשות על פי התורה, אין על זה שכר בעולם הזה. מחר מקבלים שכר בעולם הבא. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אסור. מה שעשית מעבר לזה, מה שעשית דבר שאתה לא מחויב, על זה יש שכר בעולם הזה. לכן גם כך כתוב, מה שלומדים תורה אין שכר על זה. על מה יש שכר? על מה ששמחים בלימוד התורה. למדת תורה, על זה לא תקבל שכר. אחרי הלימוד שמחת, על זה יש שכר. כל דבר שאנחנו מחויבים לעשות אין שכר. מעבר לזה, כן יש שכר. הרבה אנשים באים ושואלים אותנו, הרב, להסתכל באינטרנט, איך לעשות כך, אפשר מזה להגיע לדברים איומים ונוראים, אפשר מזה לקלקול גדול לילדים. אדם שרוצה ללכת עם הקדמה שיש היום בחיים, הקדמה יכולה להוביל את האדם לכפירה, לדברים רחוקים, לדברים של טומאה, לדברים קשים, לדברים חמורים ביותר. אבל מצד שני, אם אדם יאמר אני אשמור על עצמי כמו שהייתי פעם, ואדם משתדל לחיות כמו לפני 30-40 שנה, החיים שלו לא חיים. אז מה יעשה האדם? חשבנו בדעתנו עמוק השבוע לומר כך, יש שתי יסודות בחיים של האדם שתמיד צריך לשים אותם מול הדעת של האדם. יסוד ראשון, כתוב היו עיניך רואות את מורך. אדם צריך שכל הזמן העיניים שלו יראו את הרב שלו. הרבי יואל מסטמר היה אומר, אדם צריך שיהיה לו שתי רבנים, רב אחד בעולם הזה ורב אחד שנפטר. רב אחד בעולם הזה זה רב שהוא שואל אותו, מתייעץ איתו, מתפלל עליו, מברך אותו, זה רב אחד של העולם הזה. ורב אחד שנפטר זה רב בשמיים, שהנשמה שלו תמיד קשורה עם אותו צדיק. יש לו צרה, מתפלל לאותו צדיק שיהיה מליץ יושר עליו בשמיים. תמיד הנפש שלו קשורה עם אותו צדיק. זה יסוד ראשון. אדם צריך כל הזמן לשים מול עיניו, והיו עיניך רואות את מורך. תראה את הרב שלך כל הזמן מול העיניים שלך. כמו יוסף הצדיק, לפני שחטא עם אשת פוטיפר, פתאום ראה מול עיניו את דמות דיוקנו של אביו. ראה את אבא שלו מולו, את הדמות של אבא שלו, והדמות של אבא שלו מנעה אותו מלחטוא. דבר שני, חז"ל אומרים לנו, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אדם צריך כל הזמן, כך כתוב בספרי הקבלה, לדמיין בנפשו, כמו טס גדול, כמו שלט גדול, שכתוב עליו אותיות מאש, שיוויתי השם לנגדי תמיד, שכל פעם שיעצום את עיניו, יראה את זה מול עיניו. את האותיות האלה, שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה מרחיק את האדם מהחטא, מרחיק את האדם מדברים לא טובים. אז זה כמו אונייה שנוסעת בים, שהאונייה צריכה מגדלור, האונייה צריכה מגדל של אור שיסמן לה, האם אפשר להמשיך לנסוע ימינה או שמאלה או ישר, ולא חס ושלום תעשה תאונה באחד האיים או דבר אחר. צריך שתי מגדלי אור בחיים, מגדל אור אחד והיו עיניך רואות את מורך, ומגדל אור שני, שיוויתי השם לנגדי תמיד. תשים את שתי המגדלי אור האלה בחיים, לדעת איך להתקדם ואיך לא להתקדם, מה הגדרים, איפה הגדר של מותר ואיפה הגדר של אסור. מי שאין לו גדרים בחיים, אין לו מעצורים בחיים, הוא יכול להגיע לדברים החמורים ביותר. צריך לדעת למה אנחנו בדור הזה פחות רגישים, למה אין לאדם רגשות בדור הזה, כמעט אין לאדם רגשות. נסתכל על הדור הזה, אין לאנשים רגשות כמעט. נזכור דורות קודמים, ילד היה חולה, כולם היו בוכים, מישהו היה נפטר חס ושלום, אבל זה היה אבל, שמחה הייתה שמחה, חג היה חג, פעם היה רגשות. היום אין כמעט רגשות. למה אין רגשות? איפה הרגש הזה הלך? איפה הרגש שהיה פעם הלך? למה אין אותו יותר? איפה הרגש של פעם הלך? איפה הוא הלך? מתי שחושבים יותר מדי והראש חושב וחושב, מאבדים את הרגשות.
כולם חושבים או על העבר מה עשו לי, או על העתיד מה יהיה איתי. שם הולך המחשבות של האדם, ושם נאבדים הרגשות של האדם. כמה שחושבים יותר, מאבדים את הרגשות. תחיה עכשיו כאן, ותחיה במציאות של הדברים, ותחיה את המציאות של הדברים רגע רגע, הרגש יחזור לאדם. מי שחי במחשבות, מאבד את הרגשות. אדם צריך להפסיק לחשוב על האחורה ועל הקדימה, ולחשוב על מה שהשם נותן לו הרגע, עם זה ואיך עם זה, להתמודד ולעמוד ולחיות את הרגע באותו רגע. כי העבר עין והעתיד עדיין, ולא יעזור לך מה יהיה בעתיד, אתה לא יודע. כמה שתתכנן, כל מי שתכנן לא עזר לו כלום, וכמה שתבכה על האחורה זה לא יעזור לך כלום. תחיה את המציאות של עכשיו. כמה שתהיה חכם לחיות את המציאות של עכשיו, יהיה לך יותר סייעתא דשמיא ורגש, ותבונה נכונה ואמיתית להבין את הדברים. הדבר קטן ביותר, שם נמצא החורבן הגדול. אדם צריך להיזהר בדברים הקטנים ביותר, כי בדברים הקטנים ביותר החורבן הגדול נמצא. לפעמים בדברים הגדולים הבעיה לא נמצאת, זה רק מפחיד. כל הבעיות הגדולות שפחדנו ממנם בחיים לא קרו בסוף. מה קרה? הדברים שזלזלנו בהם. אדם רואה בעיה גדולה, אדם פוחד, אדם נבהל, להסתכל כל החיים כל אחד לעצמו אחורה ויראה כל הדברים שהוא פחד ממנם באמת לא קרו לו. אדם פוחד מזה ומזה ומזה, לא קורה בסוף. מה קורה? הדברים שאדם זלזל בהם. מתי שהקדוש ברוך הוא רצה לשים את משה, המנהיג של עם ישראל, השם בחן את משה. איך בחן אותו? לחשוב איך להיות מנהיג, לעלות לשמיים, להוריד את התורה, משה היה נמנע. איך השם בחר את משה? חז"ל אומרים, השם בחר אותו בדבר אחד. השם עשה לו מבחן. רצה לראות, שלח חיות רעות תטרוף כבש. מה עשה משה? הציל את החיות רעות. השם אמר, אם מרחם על כבש, ירחם גם על בני אדם. משה מתי שהיה לוקח את הכבשים שלו לראות בשדה, היה מוציא את החלשים ראשונים שקל להם לאכול, ואת החזקים האחרונים שהם יכולים לאכול יותר בקשה, יכולים לתלוש את העשבים, אותם מוציא שניים. אמר השם, הוא מרחם על כבשה חלשה, הוא ירחם גם על בני אדם. אותו דבר דוד המלך, איפה השם בחן אותו? ברועה צאן, שרדף אחרי כבשה להציל אותה. הקדוש ברוך הוא בחן את כל האנשים הגדולים בדברים קטנים. לא בחן אותם בדברים גדולים, אלא בדברים קטנים. מי שעומד בדברים קטנים, יעמוד בדברים גדולים. מי שמזלזל בדברים קטנים, בסוף יזלזל בדברים הגדולים ביותר. נסתכל, מי זה אדם רציני? אדם שיודע לרדת לפרטים ושומר את הפרטים. מי שמזלזל בפרטים, הוא מאבד את האישיות שלו, מאבד את המחשבה שלו, מאבד את כל מה שיש לו. תפוס את הדברים הקטנים ותיזהר בהם. הדברים הקטנים זה היסודות, הדברים הקטנים זה החורבן, הדברים הקטנים מערערים את כל המהות שלך בחיים. גם בין בעל ואישה. איפה נהיה השטן הגדול? השטן הגדול מתחיל בדברים בפרטים הקטנים, בזלזול הקטן, בדברים הקטנים ביותר, שם נחרב בתים. יושבים הרבה פעמים שומעים בעיות של אנשים, חורבנות הגדולים בעולם. איפה זה התחיל? בשטויות. איפה זה התחיל? באבנים. איפה זה התחיל? בדברים קטנים ביותר. אדם צריך לשמור את עצמו, להיזהר מהדברים הקטנים בכל כוחו. אדם צריך להיזהר מהדברים הקטנים בכל כוחו, כי שם נמצא הצרה הגדולה. מתי שבן אדם יש לו מתח עם השני, אין כלי קיבול שהברכה תחול בו. אבל מתי שיש שלום והחליטו זה מה שיש, וככה יהיה וככה נעשה, אז כבר יש מקום לברכה לחול. וכך גם פעם סיפרנו, המדרש מספר, היה מלך שהיה לו אישה בהיריון, ולפני שהיא ילדה הייתה חולה מאוד, עמדה למות, ולא הצליחו להוציא את התינוק, היה סכנה לתינוק ולאמא. באו כל הרופאים, אף רופא לא יכל לילד אותה. פתאום נכנס איזה רופא והתחיל לנסות לילד אותה, לא הצליח, יצא בחוץ ואמר לכולם, ברוך השם, ילדה בן במזל טוב. אמרו לו, מה אתה אומר? היא עוד לא ילדה, איך אתה אומר ילדה מת? אולי ילדה, אולי היא ימות, אולי היא תמות, איך אתה אומר? אמר להם, כך עושים. עבר 5 דקות, ילדה בשלום. אמרו לו, מה עשית? אמר להם, כל עוד שחשבו שהיא עוד לא ילדה, כולם מקטרגים, כולם חושבים, תלד איזה ילד, מה יהיה, איך יהיה, השטן מקטרג.
אמרתי ילדה, אז כולם אמרו ילדה, כבר כל הקטרוגים ירדו, כל השטן ירד, ואז מיד היא יכלה ללדת. מתי שבן אדם שלם במה שהוא עושה, כי שם ציווה את הברכה. מתי שיש שם, מתי שיש כלי קיבול, אז חיים עד העולם. אז יש מקום לחיים, יש מקום לסייעתא דשמיא, יש מקום לכל דבר. אבל מתי שאין כלי קיבול, ואין מקום איפה לשים את הכלי, את הדברים בכלי קיבול, אי אפשר שתהיה ברכה. וזה יסוד גדול, שקודם כל אדם צריך לדעת מה הוא רוצה, מה הוא צריך, מה הדברים שצריך ללכת ולנהוג בהם. אחרי שיודע מה הדברים ומה הרצון, אז יכול להשיג כל דבר. יש אנשים שהם בגדר של המלאק. מה זה המלאק? המלאק זה לקרר את עם ישראל. התורה הקדושה מצווה אותנו, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים, מדור דור לא תשכח. צריך למחות את זכר המלאק. והתורה הקדושה אומרת, אם אתה יודע שזה המלאק, אתה חייב להרוג אותו. מסופר על הגאון מווילנה, שהיה לפני 300 שנים, שהוא אמר שהוא קיים מחיית המלאק, הוא הרג אדם מהמלאק. אם נדע אדם שהוא בטוח המלאק, צריך להרוג אותו. היום לא יודעים מי זה המלאק. למה? כי מלך אשור בלבל את כל העולם והפך את כל העולם, ולא יודעים איזה אומה היא אומה אמיתית. אדם אומר אני מצרי, אולי הוא לא מצרי, אולי רק 100 שנים הוא גר במצרים. אדם אומר שהוא ממדינה יוון, אולי הוא לא יווני, אולי רק 150 שנה. השורש של המלאק צריך לדעת מי זה שורש המלאק, ועליהם נאמר תמחה את זכר המלאק. למה? למה צריך כל כך למחות את זכר המלאק? אז התורה הקדושה אומרת לנו, עם ישראל היו, הקדוש ברוך הוא היה כמו אמבטיה רותחת, ככה רש"י אומר, כמו אמבטיה של מים רותחים מאוד מאוד מאוד, ומי ששם אצבע באמבטיה נשרף. מה עשה המלאק? המלאק אמר, אני אקפוץ לאמבטיה, אני אשרף, אבל אני אקרר את האמבטיה. ככה אני אקרר את השם. קפץ לאמבטיה, נשרף וקירר את הקדוש ברוך הוא. הוא קירר את האמונה בהקדוש ברוך הוא לדורי דורות. האמונה בשם אחרי שבני ישראל יצאו ממצרים הייתה אמונה חזקה ביותר. אנשים ראו 10 מכות, אנשים ראו ניסים ונפלאות, אנשים ראו שהקדוש ברוך הוא הוריד לבני ישראל את המן, אבל פתאום רואים עם, המלאק, קם נגד הקדוש ברוך הוא. המלאק קם נגד אלוקים, דיבר נגד אלוקים, עשה דברים קשים ביותר. מה קרה? הוא קירר את האמבטיה. לכן אין לו מחילה לדורי דורות. לעמלק אין מחילה, תמחה, אין הכיסא של אלוקים שלם כל עוד עמלק קיים בעולם. למה? הוא קירר את האמונה בהקדוש ברוך הוא. וחז"ל אומרים, אפילו שהיום אין עמלק, אבל יש אנשים שנחדר בתוכם נקודה של עמלק. מה פירוש נקודה של עמלק? לקרר תורה, לקרר מצוות, לקרר מעשים טובים. מקום של מעשים טובים, האדם רוצה לקרר אותו, הולך בכל דרך לקרר אותו. למה? זה תמחה את זכר עמלק. זה עמלק, לא חס ושלום להרוג עמלק. היום אי אפשר להרוג, למחות בלב שלנו את הדבר הזה של עמלק, לקרר חמימות. מי שמקרר חמימות זה הדבר החמור ביותר. מי שמקרר חמימות של תורה, חמימות של מצוות, חמימות של מעשים טובים, זה דבר חמור ביותר, שאין דבר קשה וחמור ממנו בכל העולם כולו. אין דבר קשה וחמור מזה בכל העולם כולו.